day at the reception. Glass of wine in her hair. I knew she would meet a connection. A beat full blues me. נכון, אולי לא תכבשי את עולם האופנה, אבל היי, לפחות תוכלי לזכות בשופינג מטורף עם חישגד ניו יורק. את וחברה עם 40 אלף שקל לשופינג, אירוח בוולדורף אסטוריה, וטיסה במחלקת עסקים. חישגד, בונה, זה אחלה כסף.